טוב, שלום וברכה. אנחנו בעזרת השם ממשיכים בספר המצוות כסמלים. אנחנו התחלנו לעסוק פעם שעברה בנושא של החומרים השונים המרכיבים את המשכן. כאשר דיברנו על ההבדל בין הזהב והכסף והנחושת והברזל, הרש"ר איך שהסביר לנו שכל אחד מהמתכות האלה, כן, יש לו משמעות רוחנית. זה לא לחינם נבחרו לכלי זה או אחר, מתכת זו או אחרת. כן, אז הוא לא נכנס לפרטי הכלים וההרכבות שלהם, אבל הוא נתן לנו את העקרונות, כן? שהזהב מסמן את הדבר המזוקק, הנקי, הטהור, גם מבחינת המידות. הכסף מסמן את השאיפה לרוממות רוחנית, כן? כמו הכסף שצריכים לתאר אותו ולנקות אותו. הנחושת והברזל בעצם מסמנים את הדרגות הנמוכות, כאשר הנחושת מסמנת נקרא לזה עזות המצח, כן, והברזל בעצם את הרוח הנמוכה. אז זה היה לגבי המתכות השונות. עכשיו, בעמוד 130 מהספר, הרש"ר הירש עובר לעבור לנושא של צמר ופשתים. כלומר, החומרים הצמחיים, אני לא צילמתי את הדבר הזה, ואנחנו מדלגים עד עמוד 134. נסביר פשוט למה. הוא מתחיל קודם כל לדון בכל הנושא של שעטנז, אז אנחנו נדלג את זה, כי זה גם אצלו זה סוגריים. ואנחנו ניגשים ישירות, גם, שוב, לחומרים השונים שמרכיבים את, עכשיו, את הבדים שבמשכן, לא את הכלים, אלא את הבדים. אז אנחנו מתחילים בעמוד 134, הפסקה מתחילה, הפשתה, כן? ככה, הפשתה מסמלת, יש לנו, נכון? מה זה פשתה מלשון? פשתה, כן. אז הפשתה מסמלת את הצד הצמחי של האדם. יש לנו בהרבה מבגדי הכהונה ובעצם מהיריעות וכו', זה עשוי מפשתים. מה זה פשתים? זה צמח, כן? הצד הצמחי של האדם. אז מה זה הצד הצמחי? ההזנה, ההולדה עם היצרים הטבעות הקשורים בזה, ואת הפעולות להנעת הגוף. דהיינו, מה שנקרא היום, כן? הצד הווגטטיבי של האדם. דהיינו, הצד הצמחי של האדם, שבו האדם משותף עם הצמח. במה האדם משותף עם הצמח? כן? הוזנה, הזנה והולדה. זה הדברים, נקרא לזה, זה הקומה הכי בסיסית של האדם. כך, זה עם היסודות של סימולה של ברכת השם וקדושת האדם, של המקדש ושל המשכן, כי אין לנו אפשרות לתת לשם משהו שלא קיבלנו ממנו מקודם. בחסדי השם, מקבלים אנו ממנו את כל נכסינו, על מנת להקדיש אותם לו בעבודת השם. כבר כאשר הונחה אבן היסוד של בית עבודת השם הראשון, אמר יעקב אבינו בשעת הקדשת המצבה, וכל אשר תיתן לי, אסר אסרנו לך. כאשר מסר דוד המלך לבנו את תוכנית בית המקדש ואת החומרים שאסף לבניינו, אמר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. טוב, אז קודם כל, הרש"ר הירש פותח, לפני שהוא ייכנס בעצם להסביר יותר, ודאי שכל מה שאנחנו, כל מה שנמצא בבית המקדש, כן, אנחנו לא נותנים שום דבר לקדוש ברוך הוא. הכל של הקדוש ברוך הוא, ובעצם הנקודה המרכזית היא, הנקודה שאנחנו מבינים, שאנחנו קיבלנו ואנחנו בעצם משתמשים לטובת אותו הייעוד. זה קצת דומה, הרמח"ל במסילת ישרים הוא כותב שלפי האמת, כל מי שמורד בשם היה אמור למות מיד. כן? למה זה? כי למעשה, מה זה מורד בשם? זה כמו, נגיד, האבא נותן 200 שקל לבן שלו, והבן, עם ה-200 שקל שהבא שלו נתן לו מתנה, מה הוא עושה? הולך,
כן? קונה דבק ו... איך אומרים לזה? ונוצות. וכשאבא שלו יושב בכיסא בבית, כן? נופל עליו דלי של דבק ונוצות. ואז שואלים, מה זה? הוא אומר, זה 200 שקל שנתת לי. מה מגיע לי בן כזה? מה מגיע לו? אז לא צריך לתאר, זה ברור, כן? עכשיו, אבל זה בעצם מה שקורה. הקדוש ברוך הוא נותן לך חיים, ועם החיים האלה מה אתה עושה? אתה מורד בו. אתה אומר, אתה לא קיים. הוא נתן לך את החיים, ועם החיים אתה לא קיים, מה מגיע לך? למות מיד. זה מה שאומר המסיעת ישר. לכן הוא מדבר אחר כך על הנושא שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא... הוא ערך אפיים וכו'. עכשיו, במובן הזה, הדברים ברורים. כל מה שיש לנו בעולם, מה זה? זה כלים כדי לקיים את התפקיד שלנו, אבל בעצם כל הכלים האלה צריכים להיות מכוונים כלפי הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא נותנים שום דבר לקדוש ברוך הוא. אנחנו פשוט, איך אומרים, מחזירים לקדוש ברוך הוא מה ששייך אליו. בעצם זה גם סוג של הכרת הטוב. זה לא הכרת הטוב, זה הכרת המציאות. לא, הכרת הטוב כלפינו, לא כלפיו. לא הבנתי. זה גם כוח זה שאנחנו מקבלים ונותנים, אנחנו מכירים אותו טובה למי שנתנו. כן, אז לכן אני אומר, זה אפילו לא ביסוד של הכרת הטוב, כמו שהכרת המציאות, כלומר, אתה קיבלת, ואתה... לא הכרת הטוב, הכרת החובה. בדיוק, הכרת החובה, כן, זה לא הכרת הטוב, זה הכרת החובה. זה בעצם הכרת, זה כמו שאמרתי, אתה מקבל אוויר כדי לנשום, אתה מקבל חיים, נו, יש לך, קיבלת חיים עם תנאים מסוימים, אתה משתמש בזה, הפך הרצון של הנותן, זה לא עובד. עכשיו, חומרי הלבשה ששימשו בבית המקדש, היו נבדלים גם לפי הצבע. כן? יש הבדלים בצבעים השונים של החומרים. כי המושג הכללי המסמל גם מעצמו את הרעיון שלמעלה נקבע. כן? כלומר, יש לנו מושג כללי. כמו אנחנו נראה בהמשך, אבל הוא כבר דיבר על זה בקצרה, שבמובן כללי, הפשתן מסמל את הצד הצמחי של האדם, הצמר מסמל את הצד הבהמי. עכשיו, הצד הבהמי כשלעצמו, כלומר, צד החיים שבו, יש בו כמה גוונים. כי יש לנו... הפשטן, יש לו גוון אחד בדרך כלל, זה הגוון הלבן, כן? הפשטן הוא לבן במקדש. עכשיו, הצמר, הוא יכול להיות צבוע בכל מיני צבעים, כן? אז יש לנו את החלוקה העקרונית בין הצמר לבין הפשטים, וזה חלוקה, זה רעיון כללי. אחר כך, הצבע בא ומוסיף עוד איזשהו גוון ועוד איזשהו בירור, כן? מה ההבדל בין הצמחי של הלבן ובין הצמחי של הלבן? כן, אז נדון בזה עוד רגע. אבל הצד הצמחי זה הכוונה, הפעולות הכי בסיסיות של החיים. כמו שהצומח, יש לו פעולות חיים, אבל הן מאוד מאוד בסיסיות. הולדת ילדים, לאן זה שייך? מה? כוח ההולדה הוא שייך גם בצמחים. גם לצמחים. כן, כי גם הצמחים מתרבים. אבל תשביס זה לא גם... לא, לכן כוח, הנושא של ההולדה הוא שייך גם בצמחים. כלומר, כל בעצם, כל יצור חי בעולם, יש לו את ההתרבות. כן? אחר כך, למשל, בבעלי חיים, יש את הנושא של התנועה, הנושא של הרצון. כן? כמו שהפילוסופים מחלקים. כן, כן, אז זאת אומרת, אותה חלוקה, היא חלוקה, נקרא לזה... חלוקה מושכלת, כן? עכשיו אומר ככה, נוסף עוד סמל יותר מדויק על ידי הצבע. כך, מצמל הצבע של החומר 6 את החיים הצמחיים במיוחד. כן? כלומר, אנחנו נראה עוד מעט שבאמת הצבע הלבן של החומר 6 הוא באמת מתאים לפשטן. והצמר מופיע בשלושה צבעים שונים, מסמל את הגוונים של החיים הבשריים. כן? כלומר, החיים של... האדם שיש לו גוף, כן? זה בעצם יש לו כמה וכמה גוונים. אז בואו נראה. החוט של 6 אינו לבן. כן? תמיד השש, דהיינו הפשטן, הוא לבן. הבגדים שנעשו מ6 נקראים בגדי לבן. הצבע לבן מתאר בכל מקום לפי הבנת בני אדם את הטהרה. כשאנחנו אומרים מה זה לבן,
לבן זה נקי, זה טהור. כמו שכתוב, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אז מה אתה רואה מחזל? שלבן הכוונה נקי, זך. בצבע זה מסמלים גם את הטהרה הגופנית והמוסרית. כמו שכתוב, תחטאני באזור ואתאר, תחבסני ומשלג אלבין. כן? אז מה הכוונה פה? עד באמת, אז זה שאדם הוא נקי מחטאים. אז הנקיות מחטאים, התנ"ך מתייחס הנקיות מחטאים בצבע הלבן. כמו כן, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, כן הלבן. תיאור עצמו נקרא גם בכינוי התלבן, כמו שכתוב, התבררו והתלבנו והצרפו רבים. לכן עלינו להבין שהצבע הלבן של השש הוא סמל הטהרה, ואינו הסמל של האדם הצמחי, רק של הצמחי הטהור. כן? כלומר, כשאנחנו מדברים על בגדי שש שהם לבנים, אנחנו לא מדברים בעצם על הצמחי, על הצד הצמחי הפרוע. דהיינו שבעצם הפעולות נעשות בלי מחשבה, אלא צריך להתרבות וצריך להיות ניזון. אלא אנחנו מדברים על הפעולות האלה, כן? שהן פעולות בסיס אצל האדם, אבל הפעולות האלה שנעשות על הצד הנכון, הנקי. לכן זה פשטן לבן. אז זה פשטן לבן, בדיוק. לכן הפשטן הוא לבן. דהיינו, הצדדים הבסיסיים של האדם, הקומה הבסיסית של האדם, כשהיא מזוככת, כשהיא נקייה. הפשטן תמיד לבן, לא? מה? הפשטן הרמב"ם תמיד לבן. זה הולך, הפשטן במקדש תמיד לבן. אתה יכול לצבוע פשטן, כן? זה נכון גם היום, בדרך כלל, הרבה פעמים עושים בגדי פשטן לבנים, אבל זה לא חובה. זה לא, אתה יכול לצבוע, אין בעיה, כן? אבל במקדש זה הולך ביחד. במקדש, הפשטן הוא רק לבן, כן? הוא רק לבן. החוקים על הטהרה המוסרית בולטים מאוד בתורה, והם דורשים לרסן את החיים הטבעיים, את היצרים ואת התאוות, להתרחק מן השחיתות המינית ומחיול החיים של האדם המוסרי. אלה התנאים אשר בלעדי קיומם אי אפשר להגיע לשלמות רוחנית ולקרבה מוסרית אל הקדוש ברוך הוא. כן? הפשטן צריך להיות לבן. הפשטן צריך להיות לבן. מה האמירה בעצם? הצדדים החומריים הבסיסיים של האדם צריכים להיות מבוקרים, מדויקים, נקיים, כן? באמת, בגדי הכהונה כולם, כן? הם לבנים, הם פשטן לבן, וזה בעצם אנחנו מדברים על אנשים שהתביעה מהם היא מה? שהצדדים, נקרא לזה, הבסיסיים של תזונה, התרבות, יהיו נעשים בצורה מבוקרת, בצורה נקייה, לא בצורה פראית. הרב, זה כאילו, זה בדיוק הפך מה שיש תופעה היום של כל העניין של הלהט"בים, וכאילו, לא באמת, ונגיד משפחות פתוחות וכאלה, בדיוק כמו לנקודה הזאת, כאילו, מדבר שהתביעה צריכה להיות לא ככה. כן, כל התורה כולה מדברת על זה ש... כן, כן זה מה שהוא אומר, ברור, כל התורה כולה מדבר... הבסיס של היהדות, כן, זה הטהרה המוסרית, בנושא של המשפחה ובנושא של האכילה. כן, בוא נגיד שאיך אומרים, אתה מזהה מאוד מהר יהודי בצורה שבה הוא אוכל, כן, הוא לא אוכל בלי הבחנה, ובצורה שבה הוא מזדווג, שהוא לא מזדווג בלי הבחנה. וזה בעצם שתי תכונות מאוד יסודיות, שייכות בעצם מבחינתנו, כאילו מבחינת היד, מבחינת הרש"ר הירש, זה שייך בכלל לעולם הצמחים, כלומר, זה דברים הכי הכי, הכי בסיסיים, הכי בסיסיים, שם צריך להיות לבן. הרב, לכאורה הכהנים זה דוגמה לא כל כך טובה, כי הכהנים יש להם הרבה איסורים שאין לנו, כמו למשל גרושה וכדומה. נכון. אז למה דווקא הכהנים זה לבן? הכהנים הם לבנים ודאי ברמה הזאת, עכשיו הם צריכים להתקדש עוד ועוד ועוד. אבל מתחילים מהקומה הזאת. זאת אומרת, במקדש הפשטן הוא לבן, דיינו, הצדדים שמשותפים לכל בני אדם, צריכים להיות לבנים. הכהנים במקרה הזה, זה לא רק הכהנים, הכהנים זה בעצם הדוגמה שלנו.
כשאנחנו רואים כהנים, אנחנו רואים מה שאנחנו אמורים להיות. אז אנחנו אמורים להיות, לעולם יהיו בגדיך לבנים, כן? איזה בגדים? הבגדים הצמחיים, כן? כלומר, הצד הבסיסי הזה של האישיות. טוב. כך מובן מאליו שהצבע הלבן של השש מסמל את הטהרה. הטהרה הינה אותה הדרגה של אצילות הנפש הנדרשת מן התורה, שמוצאה היא ריסון החיים הצמחיים של האדם. כן? מה זה הטהרה? כן? הטהרה זה בעצם, יש חיים טבעיים, טובים, בסדר גמור, אבל צריך בקרה. זה לא נעשה בלי הבחנה. החוקים המקיפים את חיי התחושה וקיום הגוף מונעים מן האדם חומרים ויצרים שעומדים בניגוד לטהרתו ולקרבת אלוקים שלו. כמו שאמרנו, חלק עצום מדיני התורה זה עריות ומאכלות ומאכלות אסורות. טוב, כל זה בנוגע לשש. הרב קורא לזה קדושה. מה? הרב קורא לזה קדושה. כן. לא טהרה. כן. מה החילוק? יש הבדלים בין המושגים קדושה וטהרה. נכון, יש הבדלים, כי בוא נגיד ככה, אחד הוא תוצאה של השני. כן, כלומר, המושג הזה של טהרה, הטהרה הוא תוצאה של מושג הקדושה. אתה מגיע בעצם לטהרת הנפש על ידי קדושת הבשר. דהיינו, אתה מגיע למקום נקי, מקום זך, על ידי זה שאתה שומר. מה זה טהור? מה זה טהור בעברית? נקי, נכון? זה בעצם, זה כמו, זה היה... טהור. כן, זהב טהור, נקי, כן? ומה זה טמא? אטום. כן? או במילים אחרות, הטהור זה בעצם זה המקום שבעצם מאפשר לאור האלוקי לחדור. בעוד שהטמא זה המקום האטום בפני האור האלוקי. הטהרה בעצם זה האפשרות שלנו להיות פתוחים לקבל את האור האלוקי. זה הטהרה. בעוד שהטומאה זה בעצם האטימות בפני אותו האור האלוקי. עכשיו, איך בן אדם מגיע לאותה הטהרה? על ידי הקדושה. דהיינו על ידי זה שהוא נזהר מכל מיני דברים שיכולים לפגוע בטהרה. אז הטהרה היא באופן כללי, נקרא לזה ככה, ביסודו אדם הוא טהור. כלומר, יסודו, כל יהודי, כל אדם, היה אמור להיות מסוגל להיות בחיבור עם הקדוש, עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם השם, יתברך. נפלנו בדבר הזה. נפלנו. אנחנו איבדנו את מדרגתנו. כן? ובעצם, כן, כתוב בדרך השם של הרמח"ל, שהאדם הראשון במדרגתו היה חש את האלוקות, לא רק דרך הנשמה, אפילו דרך הגוף. אלא מה? החץ, מה שנקרא, החתים את האדם, הוריד אותו, ובעצם לא מאפשר לו את הקליטה, את הדיבור, את הקשר הזה עם הבורא, יתברך. עכשיו, הטומאה, זה בעצם, החטא גורם טומאה, והטומאה בעצם זה אומר שיש מסך מבדיל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הטהרה זה בעצם המצב, נקרא לזה, הטבעי המתוקן. אתה מגיע אליו דרך הקדושה. לכן המושגים הם הולכים ביחד. תכלת, ארגמן ותולעת שני הינם שלושה צבעים שמופיעים בחוטים אשר המקדש שזור מהם. בסדר? אז יש לנו השש, זה הפשטן. בצמר יש לנו צבעים. התכלת, ארגמן ותולעת שני. נקפיד על הסדר הכתוב בתורה במצוות בניין המשכן. אז בואו נראה מה סדר הדברים. תכלת וארגמן ותולעת שני ושש. זה בעצם, ככה כתוב בפרשת תרומה, הסדר של הדברים. ונשווה אותם ממצוות של המתכות, זהב, כסף ונחושת. מה אנחנו רואים מהפסוקים? שיש סדר, נכון? זהב, כסף ונחושת. בשני הפסוקים מתחילה התורה בחשוב ביותר, ויורדת אל הפשוט ביותר. הזהב הוא המתכת החשובה והנחושת הפשוטה ביותר. כמו כן, מהווה התכלת את האריג החשוב ביותר. כאשר נזכיר את האריגים מן הפשוט עד החשוב, עלינו להתחיל אצל השש, אחר כך תולעת שני, אחר כך ארגמן, ובסוף תכלת. כלומר, ברור שכשהתורה נתנה את הדברים בסדר מסוים, יש לזה
משמעות. התחלת זה בעצם הצד העליון, והשש זה הצד הכי הכי נמוך. על השש כבר דיברנו, אז הסברנו מה זה שש, זה התארה של התכונות הבסיסיות של האדם. הדרגה הבאה היא תולעת שני. אז מה זה תולעת שני? ולמעלה ממנה ארגמן. הצבע של שתי הדרגות הוא אדום. גם תולעת שני וגם ארגמן זה סוגים של אדום. לכן אלה רק שני גוונים של דרגה אחת. אם כן מדובר על דרגה אחת עם שני ביטויים, שני ביטויים, שני רבדים. שני מינם של צמר, וגם הצבע של שני הגוונים לקוח מדבר שיש בו רוח חיים. מה שני תולעת שיש בו רוח חיים? אף כל דבר שיש בו רוח חיים. כן? הארגמן ותולעת שני, שניהם זה בעלי חיים. כן? תולעת שני, הכוונה זה אדום שבא מתולעת. והארגמן, בפשטות, הכוונה, הצבע הארגמן שמגיע מהארגמון. כקוצים, מהארגמון. כלומר, הרי יש לנו את ה... זה לא תחלת? רגע, שנייה, זה בדיוק הנקודה. איך זה נקרא? ארגמון כקוצים, זה שם של הדעת. איך זה נקרא הדבר הזה? שבלול, לא שבלול. הונחייה, דג, הסוצה. איך זה נקרא בעברית? אכילזון, נו. אכילזון, אני מחפש את המילה. אכילזון, כן, אכילזון שנקרא ארגמון, כן? כקוצים או לא כקוצים, כי יש כמה סוגים של איזה משפחה, הארגמונים. אז בעצם בארגמונים יש כמה צבעים. יש באמת צבע שהוא צבע ארגמן. דהיינו שהוא אדום, כן? אדום. ויש צבע שהוא תכלת, כן? שהוא תכלת. עכשיו זה תלוי, האם יש אור, אין אור, זה גם תלוי באיזה זן של ארגמונים לוקחים. כן? התחלת הוא בא מארגמון כקוצים, אבל יש ארגמון, לא זוכר את השם שלו, שהוא לא ארגמון כקוצים, בן דוד שלו, כן? שממנו הצבע הוא ארגמן. השם ארגמון. כן. אה? יש. אך היה להם כל כך הרבה שם... תראה, אתה יודע שהם עצרו המון מיליונים של קונחיות, שבורות. כן, היו מגדלים את זה גם. זה גדל, היו צדים את זה. כן? היו צדים את זה. גם היום, אתה יודע... היום מביאים את התחלת מאיטליה. שם אנשים אוכלים את זה. באיטליה, בארץ, הארגמון כקוצים היא חיה מוגנת. אסור לצוד אותה. באיטליה צדים אותה לאכילה. איך אומרים? לרבבות. לאלפים ולרבבות. בסדר? אז על כל פנים, גם הארגמן וגם תולעת שני, מדובר על צבע מן החי. כן? צבע מן החי. עכשיו רואים אנו את השש שמסמל את החיים הצמחיים, לכן אנו נאמר ששלושת הגוונים של הצמר מספלים את חייו של מה שיש בו רוח חיים לפי דרגותיו. בעצם אם השש זה מדבר בעצם את הקומה הבסיסית של האדם, החיים הבסיסיים, כן? עכשיו אנחנו מדברים עכשיו עם האדם שמתפתח בקומתו, בצביונו הגופני, הרוחני. הצבע האדם עכשיו הצבע האדום נזכר בתנ"ך במקומות שונים, והוא מסמל שם את החיים התוססים. כמו, וישלח ויביאהו והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. כן? כשהתורה מספרת לנו שהוא אדמוני, מה היא רוצה לומר? כמו שאומרים היום, הוא ג'ינג'י. כן, הכוונה הוא תוסס. כן? ג'ינג'י? דוד המלך היה ג'ינג'י, כן? אדמוני. אדמוני זה לא דווקא ג'ינג'י. אדמוני זה... על האור או על השיער? פשוט זה השיער. טוב, אבל לא משנה. זה לא יקחוני. עכשיו, כאן מסמל הצבע את בריאות ושלמות הגוף. כן? גם עשיו נולד ויצא הראשון אדמוני כולו כדרת שיער. כן? אז גם פה ברור שהכוונה היא, מה שנקרא, שלמות גופנית, בריאות גופנית. חיים תוססים. על כן קרא שמו אדום. זכו נזיריה משלג, צחו מחלב, אדמו עצה מפנינים. אז כשאומרים אדמו עצה מפנינים, אנחנו רוצים לומר, הם אדומים, כלומר הם מלאי חיים. דודי צח ואדום. דודי צח ואדום. הפירוש הוא טהור ומלא חיים תוססים. אומנם מהווה הצבע האדום גם סמל לדם,
כמו שכתוב, ידכם דמים מלאו. מדוע אדם ללבושך? מגן גבריו מאדם אנשי חיל מטלעים, אם אני זוכר טוב. אבל דם הוא סמל לא רק לפשע, אלא גם של נושא החיים. כי נפש כל בשר דמו בנפשו. כלומר, ברור שבעצם אדם, אני מדבר על אדם, אז אדם יכול להיות בעצם המיטה, כן, ההריגה, אבל הוא כמובן, הוא גם מסמל מה? את החיים הבריאים, התוססים. לכן, מסמל הצמר את הצד הבשרי בהמי של חיי האדם. וכאשר הצמר מופיע בצבע אדום, הוא מסמל את החיים הבריאים והתוססים. אז יש לנו בעצם המדרגה של תולעת שני, כן? או של ארגמן, שבעצם מסמל את האדם שיש לו חיי בשר, נקרא לזה, בריאים, חיי בשר טובים. חיים אלה מופיעים בשתי דרגות, תולעת שני וארגמן. על פי הסדר של המתכות ראינו שגם בחומרי ההלבשה מונה התורה לפי הסדר מן החשוב ביותר אלא פחות ביותר עם כל דרגות הביניים. לכן נמצא הצבע תולעת שני מתחת לדרגת הארגמן. מכל מקום שבו כתובים הצבעים האלה בתנ"ך רואים את זאת, כלומר רואים שיש דרגות ביניהם. למשל, בפסוקים המדברים על לבושי השרים והשליטים, תכלת וארגמן לבושם מעשי חכמים כולם. לבד מן הסערונים והנטיפות ובגדי הארגמן של מלכי מדיין. כמו כן, ומרדכי יצא בלפני המלך, בלבוש מחות, תכלת וחור ותר זהב גדולה, ותר חרבוץ וארגמן. כמו כן, מרבדים הסתלה שש וארגמן לבושה. אבל ביתה לבוש שנים, הצבע השני הוא צבע פשוט. כמו, ואיתי שדוד מה תעשי, כי תלבשי שני, כי תעדי עדי זהב, כי תקריאי בפוך עינייך, לשב תתייפי, מעשו בך עגבים, נפשך יבקשו. כמו כן, האומנים על תולה חבקו אשפטות. כן? אז בכל אופן, מה נקודה? זה גם פשוט. מה ההבדל בין תולעת שני וארגמן? זה תולעים, זה מאוד נגיש, הצבע מאוד זול, בעוד שהארגמן הוא יקר. למה הוא יקר? כי כדי להשיג אותו, צריך לצוד אותו, כן? לכן אוטומטית, כמו כל דבר, ככל שדבר הוא לא יקר, אז הוא הופך להיות סמל של האצולה, כן? הוא מוכיח מזה שכאילו פה זה אנשים פשוטים? לא, הוא רק מוכיח מהפסוקים, שאתה רואה בפסוקים שהמלכים לובשים ארגמן, וכשמדברים על אנשים חוטים, על אנשים נבזים, זה תולעת שני. אז זה גם מנסה להתייפות, מנסה להיות משהו יפה. כן, אז הוא אומר, בסדר, אבל הם מתייפים מה שנקרא לפי מדרגתם. אז במדרגה הנמוכה זה תולעת שני, במדרגה הגבוהה זה ארגמן. כך מתוארים החיים בדרגה יותר נמוכה ובדרגה יותר גבוהה. וכנראה ההבדל הוא בזה, שמתוארים כוחות התחושה בגוף, שהם לאדם משותפים עם כל בעלי חיים. ואחר כך, הפעולות הראויות לאדם. בעצם, גם בנושא של חיי הבשר, יש שתי דרגות. יש את הדרגה, נקרא לזה, שהיא משותפת לאדם ולבהמה. התנועה, הרצון. ויש מדרגה של חיים שהיא מעבר, נקרא לזה, לחיים הבהמיים. אלה הם חיי האדם. המעלות המיוחדות שיש לאדם על פני החיה. וכבר כתבנו במאמר על הציצית שהצבע האדום הוא הצבע שאורו נשבר הפחות מכל, על פי חוקי השבירה של קרני אור בטבע. לכן מתאים הצבע הזה ביותר לאדם, בתור ייצור קרוב ביותר לשב, בתור צלם אלוקים, כמו שכתב, ותחסרהו מעט מהם אלוקים. כן? אני לא כל כך מסביר, אבל מה ההבדל בימה? כאילו, מבין שמן הסתם אנחנו מבינים, מה? הוא לא מסביר מה זה המדרגה של הצומח. כן, תראה, פה הרש"ר הירש, מה שנקרא, פורס כללים. כן, הוא פורס כללים. אבל בכללים, מה הוא רוצה לומר לך? בעצם דע לך, כל הדברים האלה, מדובר על קודים. קודים. במובן הזה שאל תחשוב שאם יש תולעת שני ויש ארגמן במקדש, זה במקרה. זה לא במקרה. התולעת שני מסמל יסוד אחד. הארגמן מסמל יסוד שני. עכשיו, זה לא משנה בדיוק מה הצבע שלהם, אבל אני יכול ללמוד מהפסוקים,
ומהתנך שבעצם ההתייחסות היא לשתי דרגות. עכשיו, היות ומדובר על דרגות של צמר, וצמר זה שייך לבעלי חיים. ומדובר על המדרגות של אדום, והאדום הוא מסמן את כוחות החיים. אז מה אני מבין? שמדובר על בעצם שתי מדרגות בכוחות החיים. מה הם שתי מדרגות בכוחות החיים? אז יש את המדרגה הבהמית, כן? ויש את המדרגה האנושית. מה ההבדל בין אדם ובהמה? אז אנחנו בסדר, אז יש לנו רוח ממללה, הכוח החברתי, הכוח היצירתי, המון כוחות יש באדם שאין בה בהמה. אותם הכוחות הם צריכים להיות מזוכחים ונקים. כן? על התחלת, כבר אמרנו שהוא הצבע שנראה באופק ומכסה את הבלתי נראה. כן, הוא בעצם חזר פה על דברים שראינו בציצית, שבעצם האדום זה הצבע הכי בולט. כן, זה הצבע הכי בולט בעיניים של בני אדם. לכן באמת זה צבע החיים. בעוד שהתחלת מה זה, זה הצבע הכי פחות בולט. הוא בעצם מסמן מה? את התמיר ואת הנעלם. אז מה יוצא לנו? את הצד האלוקי שבבריאה. לכן אמרנו שבטיל תחלת בבגד מצביע על הצד האלוקי של הברית בין הקדוש ברוך הוא והאדם. הוא הסמל של האדם הטהור שמתחבר בצד האלוקי בכל חייו. לכן יש לנו ארבעה צבעים וחומרים. יוצא לנו ככה. שש, קומה בסיסית, הצמחוני. שני, קומת הבהמה. ארגמן, קומת האדם. והתחלת היהודי. כן? כלומר, הנציג האלוקי. בעצם, ארבעת הדרגות האלה, שמחכיבות כל אחד ואחד מאיתנו, כן? ארבעת הדרגות האלה, זה בעצם ארבעת החומרים השונים, שמהם מחכיבים את הבגדים השונים. לפי זה אנחנו נוכל להבין, למשל, שיש הבדל בין כהן אדיוט לבין כהן גדול. כלומר, מה שנדבע מכהן אדיוט, זה טהרה בנושא מסוים, ושאר המדרגות זה בקטן. אצל הכהן גדול, כל המדרגות הן באות ביחד. הרי ההבדל, המעיל של הכהן גדול הוא שזור מכל החוטים. כן? בעוד שהכהן אדיוט, רק האבנט. כן? כלומר, יש מדרגות בעצם מה התביעה. האם טהרה, מה שנקרא בקומה א', או אנחנו מבקשים טהרה בכל הקומות. טוב, אז זה, אז הוא לא נכנס לזה, כי זה לא המקור, זה לא המקום, כן? באמת, בפירושו לתורה, הרש"ר הירש שסביר באמת למה בגט כהן אידיוט ככה, אבל שם דווקא הוא לא יעריך ביסוד של מה מסמל כל צבע וכל חומר. פה הוא מסביר את העיקרון. עיזים, אז יש לנו גם כן את ה... דיברנו בעצם על השש, על הצמר, ויש לנו גם כן עיזים. עיזים זה הלבוש שמשתמשים בו בעיקר לאבל ולתשובה. כן, עכשיו נגיד במקדש יש לנו עיזים, זה במכסה האוהל. כן, מכסה האוהל נעשה מעיזים. אז מה זה בדרך כלל עיזים בתורה? ויקרא מרדכי בגדה וילבש שק ואפר. שק בתורה כידוע זה... זה עיזים. או, והיה ביום ההוא יבשו הנביאים איש בחזיונו בעינה בועתו ולא ילבשו אדרת שיער למען כחש. כנראה, הבד הזה אינו מתאים ללבוש, ללבוש גמיש שמתהדק לגוף. כן? כלומר, העיזים, למה זה סק? כן? זה לא יושב, זה קשה. זה לא מתהדק יפה. הוא משמש יותר להגנה ולמניעת השפעה מבחוץ. לכן עושים שקים הרבה פעמים משקי עיזים. שק, אין לי אלא שק. מנין לרבות את הקלקים ואת החבק? תמוד לומר, שק. מה שק מיוחד, תבוי וארוג? אף אין לי אלא תבוי וארוג. כן, זה לגבי הדיני של טומאה וטהרה. כן, מה מקבל טומאה וטהרה?
ועלה הוא אומר באמת, וכל מעשה איזים, יכול לטעמי חבלים ומשיכות, ודינו, תימא את המת ותימא שרץ. מה השרץ לא תימא בו אלא תבוי והרוג, אף המת לא יטמא בו אלא תבוי והרוג. אין לי אלא שק העשוי מן האיזים. כלומר, אנחנו לא מדברים על חוטים, אנחנו מדברים על שתי וערב של נוצה של איזים. כמו כן, ותיקח רצפה בתיה את השק ותתהו לה אל הצור. על אורות אלים מאודמים ועל אורות נחשים נידון כאשר יהיה הדיבור על השימוש בהם. עד כאן רבותיי, לגבי הנושא של החומרים השונים. אנחנו נעצור כאן ואני אגיד לכם משהו קטן על הפרשה, ככה בדרכו של הרש"ר הירש. משהו יפה שהתחדש לי. יש בפרשה שלנו, פרשת תצווה, הקרבת הקורבן של קורבן המילואים. כן? אהרון מביא, וזה הדבר אשר תעשה להם לקדשם, לכאן או לי, לקח פר אחד בין בקר. אז הוא צריך להביא פר. אומר המדרש דבר פילי. אומר המדרש, גדולים מעשה אדוני דירושים לכל חפציהם. פעם קוראו פר, פעם קוראו פרה, פעם קוראו עגל. כן? פעם, מה הכוונה? מה הכוונה? ופשוט הכוונה שעגל הזהב, פעם הוא נקרא, מביאים פעם קורבן עגל, פעם מביאים קורבן פר, ופעם מביאים קורבן פרה. פרה אדומה זה כדי לחפר על חטא העגל. הפר שאהרון מקריב בימי המילואים זה כדי לחפר על חטא העגל, והעגל זה כדי לחפר על חטא העגל. עד כאן דברי המדרש. והדברים לכאורה מאוד מאוד סתומים. מה כוונת המדרש? עכשיו, אני רוצה להכין, למה אני אומר שזה קשור לרש"ר הירש? כי באמת כדי להבין את הדברים האלה, צריכים להיכנס, מה שנקרא, לתוך דרכי החשיבה של הרש"ר הירש. ומה הם דרכי החשיבה של הרש"ר הירש בדבר הזה? שבדי שאם התורה אמרה, פה תיקח פר ופה תיקח פרה, זה לא לחינם. וכמובן צריך למצוא בתוך הפר ובפרה מה המשמעות של של הדברים. אז באמת, זה גם קשור לכל התקופה האחרונה מה שקורה, אבל די לחכימא ברמיזא. אז היסוד הוא שבחטא העגל, מה קרה? בני ישראל באים אל אהרון הכהן ומבקשים ממנו לעשות לו עגל הזהב. יפה. עכשיו, מה עשה אהרון? מה עשה אהרון? הקשיב להם, נכון? ואז משה רבנו שואל את אהרון, מה עשה לך העם הזה? כן? כי יבוא אליי וכו'. אז כלומר, בעצם אהרון אומר, תשמע, העם ביקש, אני עשיתי. העם ביקש, אני עשיתי. והשאלה היא בעצם, האם הדבר הזה היה נכון? אז חז"ל בצורה ברורה, מבינים שזה לא היה נכון. זה לא היה נכון. כן? שמואל אומר לדוד, לשאול המלך, כשהוא שומע בקול העם, מה הוא אומר לו? אם קטן אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. אומנם אתה ענב, זה טוב מאוד, אבל מה פתאום אתה מקשיב לעם? גם אם העם אומר דבר, אתה המלך, אתה אמור לתת את הקו הנכון. אתה לא יכול להיכנע ללחצי הציבור. עכשיו בעצם, מה קרה? בחטא העגל, מה שהיה לנו, מעבר לחטא העגל, היה לנו פה משבר חמור. שבעצם העם השפיע על המנהיג, ובעצם המנהיג נכנע ללחץ העם. והתוצאות היו קשות ביותר. והשאלה היא, הנקודה עכשיו היא, מה התיקון? מה התיקון? והתורה אומרת, שלחטא העגל יש תיקון בעגל, זה ברור. אבל יש גם תיקון בפר ותיקון בפרה. ומה זה התיקון של הפר ומה זה התיקון של הפרה?
אהרון הכהן מביא פר. מה הכוונה שהוא מביא פר? אז רבותיי, מה ההבדל בין הפר והפרה? הבדל הכי פשוט. זה זכר, זה נקבה. עכשיו, מה ההבדל הכללי בין זכר לבין נקבה? משפיע ומקבל, כן? במובנים, לכן אני אומר, זה רשר הירש, כלומר, במובנים הכלליים, יש לנו משפיע, יש לנו מקבל. עכשיו, זה לא רק רשר הירש, כן? זה כל ה... נקרא לזה שבכל ה... התפיסה היהודית, המושג של זכר ונקבה, זה לאו דווקא הגוף, אלא הכוונה, התכונת הנפש. יש משפיע ויש מקבל. בעצם, מה אומרים לאהרון? אתה רוצה להיכנס לבית המקדש, מה אתה צריך להביא? אתה צריך להביא פר. דיינו, מכאן ואילך, איך אתה צריך להתנהג? כמו משפיע. התיקון שלך לחטא העגל, זה להביא קורבן שהוא פר. זה להבין את האחריות שלך בתור מנהיג, שאתה צריך לעמוד בראש המחנה, ולהוביל את המחנה. וזה התנאי הבסיסי, שתוכל להיכנס למקדש. כלומר, הקורבן הראשון שאהרון צריך להביא כדי להיכנס למקדש, זה קורבן חטאת על חטא העגל, אבל לאיזה קורבן הוא מביא על חטא העגל? הוא מביא פר. איזה קורבן מביא עם ישראל? פרה. בעצם מה קורה? אנחנו אמרנו, מה חטא עם ישראל? במקום לקבל את הרצון של המנהיג ואת ההדרכה של המנהיג, מה הם עשו? הם לחצו. ואז מה קרה? אסון נורא. אז מה תשובת המשקל? אתם תהיו מכאן ואילך פרה. כלומר, אתם תקבלו את ההשפעה שלה, של הכהונה. אתם תקבלו את ההשפעה של המנהיגות. וזה התיקון של עם ישראל בחטא העגל. באמת, אותו חטא, אבל התיקון הוא שונה. כי באותו החטא, לכל אחד חטא, נקרא לזה, זה אותו מעשה. אבל התורה מתקנת את מה? את השורש הרוחני של המעשה. והשורש הרוחני שהביא את אהרון לחטוא, הוא שונה בתכלית מהשורש הרוחני שהביא את העם לחטוא. בעצם היה פה מה שנקרא, תהפוכת היוצרות. ובעצם התיקון הוא, אכן שימו לב, גם זה מעניין, איפה מקריבים את הפרה? חוץ לבית מקדש. למה? כי זה החלק של העם. החלק של העם הוא חוץ לבית המקדש. לעומת זאת, הפר הזה, איפה מביאים את דמו? בפנים. בשרו בחוץ גם כן. אבל זה לא לחינם. אני זוכר טוב, יש ספורנו שאומר, בשרו בחוץ, בגלל שהחטא הזה נעשה לפני בניין הבית. כן? אבל הוא נוגע למי? למי שנמצא בפנים. הוא נוגע לכהנים. והדבר הזה בעצם הוא, אני חושב שבלי היסודות, נקרא לזה ההסברתיים של הרשר הירש, לא אי אפשר להבין את הדברים פה. זאת אומרת, המדרש אומר לך, עכשיו שימו לב איך המדרש מסביר את הפסוק, הוא אומר ככה, גדולים מעשי אדוני דרושים לכל חפציהם. מה זה קשור לסיפור? הרד"ק מסביר על הפסוק הזה, שהכוונה היא שדברי תורה, כשאתה ממשמש בהם וחוקר בהם, תמיד תמצא בהם טעם. והוא אומר את זה בעצם על הלימוד הזה, פר ופרה שניהם על חטא העגל. אז בעצם מה הוא רוצה לומר? אם התורה אמרה פה פר ופה פרה, זה ודאי לא לחינם. צריך למשמש בדבר הזה כדי להבין מה קורה. אני חושב שיש פה מסר גדול בשביל כולנו. מצד אחד, חובה ושומה, כל מי שעומד בהנהגה, כן, להסתכל באמת טובת הציבור וטובת העם, ולא להסתכל את מה שנקרא אחוזי התמיכה הציבורית ברגע הזה. כן? אפילו לפעמים צריך לעשות דבר שהוא לא פופולרי, כי הדבר הזה הוא יביא ברכה לדווח הרחוק. כן? ומצד שני, יש לנו חובה בתור הציבור, כן? לתת מה שנקרא את מרחב העשייה למנהיגים. בסופו של דבר, כלל גדול אומר שמה שרואים משם, לא רואים מכאן. כן? דהיינו, הייחודיות של המנהיג, שהתמונה אצלו היא תמונה יותר
יותר כוללת, יותר שלמה. ומעכשיו, מאחר שהתמונה אצלו יותר כוללת ויותר שלמה, אז צריך לתת לו לנהל את הדברים, דווקא בגלל שהתמונה אצלו יותר כוללת ויותר שלמה. מה שאין כן, מה שנקרא כל אחד ואחד מהציבור, שהוא תמיד רואה את הדברים בפרספקטיבה, נקרא לזה מה שנוח לו, כן? מה שנוח לו, אבל הוא לא מסתכל על מה שנקרא בסיפור הכללי. ודאי שכל אחד תמיד היה רוצה שהכל יתנהל כפי מה שטוב לו, אבל הוא לא מחשבן את הטובה הכללית, וזה ההבדל הגדול בין המנהיג לבין העם. אז התורה אמרה פר, התורה אמרה פרה, וזה בעצם מסר גדול לחיים שלנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. את כל העונה. כן.